דיפיי אייג'ינג מתנגד להשפעות הזמן וההזדקנות עם מוצר מדהים וחדיש, מתיחת פנים ב-60 שניות. פותח על ידי רופא קליני בעל שם עולמי עם מעל 25 שנות ניסיון בתחום מתיחת הפנים ללא ניתוח. לאחר מריחת המוצר על האור, הקמטים והקמטוטים נעלמים והאור נראה ומרגיש יותר חלק, יציב, צעיר ורענן. יש למרוח את המוצר על אור נקי, פשוט מערבבים את המוצר עם מקל המריחה ולמרוח שכבה דקה על אור הפנים, לא לשכוח את אזור האפפיים התחתוניים והעליונים. בתוך 60 שניות מורגשת השפעת הקרם וישנה תחושת הידוק. ההשפעה תהיה מלאה בתוך 3 דקות. התוצאה תימשכנה בדרך כלל בין 6 ל-8 שעות, זה משתנה בהתאם סוג האור. כל שימוש במוצר מגן על האור ומסייע במניעת נזקים עתידיים והידרדרות נוספת של האור. ככל שהשימוש הוא לעתים תקופות, כך טוב יותר עורך יהיה.